הרב הישראלי הנודע מברך על רציחות של יהודים באוקראינה, לכאורה כדי להילחם בנאציזם. ראש ישיבת אשרי האיש בירושלים, הרב יוסף בן פורת, לאחר פלישת רוסיה לאוקראינה, מאשים יותר ויותר את אוקראינה בנאציזם כביכול. מעניין מה הרב חושב על הנאצים הרוסים. חושבים שהם לא קיימים? לכל פעולה יש את הסיבות שלה ואת ההשלכות שלה. מהן ההשלכות של האשמותיו של הרב יוסף בן פורת. מכיוון שהרב יוסף בן פורת מדבר באופן חד משמעי בתמיכה בפוטין, ברור שמר פוטין הוא המרוויח העיקרי מהצרות הללו. מה בדיוק מאשר הרב המכובד יוסף בן פורת? לפני תחילת המלחמה מנתה האוכלוסייה היהודית באוקראינה 400,000 איש. אין רציחות או רדיפות של יהודים באוקראינה. יתרה מכך, יהודי נבחר ברוב מוחץ של האוקראינים לנשיא אוקראינה. עם זאת, ב-24 בפברואר 2022 החלה רוסיה להפציץ את כל שטחה של אוקראינה. ברך על רצח אוקראינים, הרב פורת מברך גם על רצח יהודי אוקראינה. אחרי הכל, פצצות רוסיות לא בודקות לאום. נזכיר כי לאחר אחת מהתקיפות האוויריות שביצעו כלי טיס רוסיים על קייב, נמצא ילד יהודי בין חורבות העיר, שאימו מתה מפצצה רוסית. זה לא הילד היהודי היחיד באוקראינה שהוריו נהרגו בהתקפות אוויר רוסיות. וזה לא קרה פעם אחת, בתקופת בן אדרה, או חמלניצקי. זה קורה עכשיו. כל יום. פוטין הורג את יהודי אוקראינה. והרב יוסף בן פורת מברך על כך את פוטין. כנראה הישיבה של הרב יוסף מקבלת תרומות שמנות מרוסיה. זה מאפשר למאות אברכים ובורים ללמוד את התורה. תגיד לי, הרב יוסף, כמה תורה צריכים תלמידיך ללמוד כדי להצדיק את רצח הוריו של הילד היהודי הזה? ומדובר ביותר מ100 יתומים יהודים, שהוריהם נהרגו על ידי חיילים רוסים שבאו להילחם במדינה אחרת. ומה תענה, הרב יוסף בן פורת, ביום הדין למי שקורא לעצמו בפי דוד המלך, אב יתומים ודיין אלמנות?